ההרצאה שלי נקראת, מה אנחנו אומרים כשאנחנו אומרים אנחנו. יש לה קשר הדוק לשאלות של זהות קולקטיבית, למיניה, גם של לאום, אבל לא רק של לאום. אבל אני חייב להגיד שבהרבה מובנים, גם המהלך שאני באופן אישי, מבחינה פוליטית ומבחינה תרבותית, הלכתי ב-20 ו-30 שנה האחרונות, וגם אנשים נוספים הלכו את המהלך הזה, אז בעצם מול עולם של זהויות ושל זהויות שמתעקשות להיות אקסקלוסיביות ולהילחם אחת בשנייה, בין אם זה אתניות ודת ולאום, יש באופן מסורתי שתי דרכים להתמודד איתם. אחת זה בניסיון לבטל את ההבדלים האלה, להגיד, תשמעו, בואו נשיל כולנו מעלינו את זהותנו הקודמות, מה שזה לא יהיה להשיל זהות, ועל זהות אני אדבר, וננסה לקבל יחד איזה זהות אחרת, קצת יותר אוניברסלית, כזו שתטשטש את ההבדלים בינינו וכו', בכל מיני אמצעים. ולכן הם הרבה פעמים, בפרט אם הן באות ממסורות של אמונה בקדמה וכו', הן סולדות ממסורות. מסורות זה המשקולות שיש על הרגליים בדרך. מסורות זה מה שגורם לאנשים להילחם אחד בשני, מסורות זה מה שגורם לאנשים להגדיר את זהותם באופן שונה וכו'. עכשיו, אני במהלך שהלכתי באופן אישי, וגם במהלך שהלכתי במחקר שלי, אני בעצם עושה דוקטורט בהיסטוריה של חקר הפולקלור בארץ ישראל. אני מתמקד בכמה אינטלקטואלים יהודים מזרחים בירושלים בתחילת המאה ה-20, שהשמות המפורסמים ביניהם זה מיוחס, זה אלמליח, זה יהודה, אחים יהודה וכו'. ואני בעצם מוצא את עצמי היום במקום שונה, במקום ששואל שאלות, א', איך מתגבשות זהויות, ב', איך אפשר לחיות עם ריבוי של זהויות, אני מדבר במישור מאוד אינטואיטיבי, ולא במישור מאוד של אידיאולוגיה בנויה היטב. האם אפשר להתמודד עם העימותים בין זהויות, והמלחמות בין זהויות, והיחסים המסלימים, על ידי הצבא של דגמים של שיתוף זהויות, ושל חיים ביחד, שלא כוללים ויתור על על זהויות, על מסורות, על זיקות, על תחושת שייכות, אלא בניסיון להחזיק כמה וכמה יחד. קראתי להרצאה מה אנחנו אומרים כשאנחנו אומרים אנחנו, אולי אני אגיד קודם, אני אקריא קודם, את הקטעים הקשים כתבתי. שאני חושב שחלק מזה, העבודה שלי היא עבודה היסטורית, אבל הרבה פעמים אני מוצא את עצמי נדהם מהתגליות שלי. ותכף אני גם אביא חלק מהם, אני לא רוצה להרצות על ההיסטוריה. ואז אני מבין שכל דיבור על העבר הוא דיבור על ההווה, הרבה פעמים. זאת אומרת, הרבה פעמים תהליכים היסטוריים מייצרים גם הרבה דברים, אבל אחד הדברים שמייצרים זה שפה וקטגוריות. והשפה והקטגוריות שהם ייצרו, איתם אנחנו מתארים אותם, כן, לפעמים. ואני תכף אני גם אסביר יותר, אבל אני אומר שהרבה פעמים הבירור הזה הוא בירור לשוני ומחשבתי, כשאנחנו מתארים את ההיסטוריה, אנחנו תמיד מתארים היסטוריה בדרך של קולקטיבים, ואז העם הזה נלחם בעם הזה, ואז הצלבנים הנוצרים באו למזרח המוסלמי, ואז היהודים עשו להם ככה והם עשו כך. יש סובייקטים בסיפור ההיסטורי, והסובייקטים האלה הם סובייקטים קולקטיביים, הם שמות עצם כלליים, ואני רוצה לדבר על איך הם נבנים וכו'. עכשיו, קראתי, כמו שאני אומר, או אני אגיד, לדבר הזה, מה אנחנו אומרים כשאנחנו אומרים אנחנו, כי כבר בערך 10 שנים אני רושם, כל פעם שמישהו אומר אנחנו, אני רושם. בכל העולם, אני רוצה להגיד מה אומרים כשאומרים אנחנו. אומרים המון פעמים אנחנו, והמון פעמים לא אומרים אנחנו. ואוסף הקולקטיב, אנחנו הזה יכול לסמן או לרמוז על זהויות קולקטיביות ותרבותיות ואחרות שאנשים מתחזקים. הם לא מתחזקים רק זהות אחת, למעשה אנשים חיים בסבך של זהויות. אני מתחיל ממשפחה, יש לי סיבה, אני לא רוצה להיכנס לפסיכולוגיה, אבל
למשפחה, יש להם מגדר, יש להם לאום, יש להם שבט, יש להם מעמד, יש להם דת, יש להם קהילה, יש להם עדה, יש להם כיתה וכת, יש להם זיקות למיניהם, כמו אוהבי מוזיקה, חובבי מוזיקה מסוג מסוים וכו'. יש גם קבוצות עניין ויש גם התכנסויות ממוקדות, כמו למשל ההתכנסות הזו, על בסיס של קבע או מזדמנות, כל זה יוצר סוגים של קולקטיבים ושל גורם לאנשים להשתמש במילה אנחנו. בכל זאת, שמתי לב לתופעה מיוחדת פה, בכלל, אגב, שמתי לב לתופעה מיוחדת, שאני אזכיר אותה בהמשך, על הבדלים בין מדינות באירופה, על הבדלים בין אירופה לישראל וכו', אבל אחד הביטויים, אני אתחיל מהבחור הזה, קוראים לו סער מזרחי. סער מזרחי הוא כדורגלן, הוא תימני, יהודי תימני, הוא היה כדורגלן בבני יהודה, ואז שיחק בקבוצת הכדורגל של הפועל טייבי. כאשר הוא שיחק בהפועל טייבי, הקבוצה נענשה על משהו וקיבלה עונש חמור ביותר. ואז הוא אמר את המשפט הבא, אם תלחצי על אנטר, הוא יופיע למטה. הוא אמר, דופקים אותנו בגלל שאנחנו ערבים. עכשיו, קודם כל זה מצחיק. השאלה השנייה תכף נדון, בלמה זה מצחיק? באיזה מובן זה מצחיק? יש את אלי, זה לא יצחיק. למשל, עכשיו, אני רק אציין שעל המשפט הזה לבד הוא קיבל בעצמו, באופן אינדיבידואלי, לא בקבוצה, את העונש, אחד החמורים שניתנו אי פעם, הרחקה משמונה משחקים על התחצפות, זה התחצפות יוצא דו, זה העונש יותר ממשחק אלים וברוטלי, כן? עכשיו, כשחיפשתי, כשהכנתי את השקף הזה, אני משתמש בו, השתמשתי בו כבר פעם אחת, והצבנתי מאוד את בן דרור ימיני, כן, עם השקף הזה. זה מצווה כשלעצמה, כן? חיפשתי את התאריך, וחיפשתי את המשפט הזה, הוא אמר את זה ב-96, אבל חיפשתי באינטרנט, המקום היחידי שזה מופיע, זה ב, יש מיני אתרים, או אני לא יודע איך לקרוא לזה, מאגרים באינטרנט של שטויות מצחיקות שכדורגלנים אמרו. זאת אומרת, כן, אבל זה לא משפט מגוחך כל כך, כן? אבל הוא נראה מספיק מגוחך, או הוא נשמע כמעט לא תחבירי. בהקשר הישראלי, זאת אומרת, הוא נשמע לו, משהו פה לא הגיוני, באיזשהו מובן שעליו נדבר. והמשפט הזה עורר אותי לחשוב שכמעט לא, אני לא שומע, לא באופן פרטי ולא איש ציבור, אומר יהודי בארץ ישראל, אומר אנחנו, כשאנחנו הזה, כולל גם ערבים. אפילו כאשר ראש עיריית אקו אומר אנחנו צריכים לטפל בבעיה הערבית, אז הוא לא מתכוון אל הערבים שהצביעו. כי, או תושבי העיר שלו, כי הוא הוציא אותם, ואנחנו והם. ולמעשה, המקומות היחידים ששמעתי אנחנו בצורה הכי טבעית, ותכף אני אעבור אחד אחד ויראה מה זה ומה זה בדיוק אומר, במידת האפשר, זה בכדורגל, באהדה לכדורגל, בקבוצות ששמע זה, ובמוזיקה. אנשים שמנגנים יחד ושומעים יחד, יש הרבה שיתופי פעולה, עכשיו, אני אראה גם שזה שונה מהעבר, וזה שונה, זה בעצם, אני ממליץ לכל אחד ולכל אחת להתחיל להקשיב, לפתח אוזן מוזיקלית למילה אנחנו, ולראות מתי אומרים אותה ומה אומרים בה. כן? ואני תכף אתקדם. אני רוצה להראות משהו נוסף מוזר מאוד. אני חשבתי להשמיע מוזיקה, אבל אני אחוס עליכם. ותעבירי לי את זה רגע. זה שיר מזרחי, תכף הוא יעבור. של הזמר נתי לוי מ-91. כתב אותו ציון שרבי, שגם הוא תימני במקרה, וזה שיר נורא מעניין. הוא שיר נורא פשוט, נורא שמח, נורא רקיד, והוא נקרא בסוף הרמדאן. הוא אומר, מזמן יצאנו אל הדרך, היום יפה בסוף הרמדאן, משנים קצת אווירה אחרת, הולכים לכפר סולטן, הנה בקרוב נגיע, כבר נראים קצות המסגדים, נפגוש שם את צמיר וצמירה, נעשה חיים, יש מצב רוח, יש פה שמח. גם זה שיר מוזר. זה שיר מוזר, כי כמעט אין דבר כזה. הנדירות שלו, לא פחות מהביטוי, התבטאות הקודמת, היא בעצם עלה סימני שאלה. למה הם כל כך הדברים האלה נדירים, ונראים לנו במידה רבה מוזרים? כן? יש סיפור, זה בעצם בדיחה, אבל יש בתרבות הפופולרית האמריקאית, יש את ה... לון ריינג'ר, הפרש הבודד, ויש לו עוזר כמובן, כמו שלרובינזון קרוזו היה את ששת, ולחסם בעיית מנשה התימני, אז יש לו עוזר אינדיאני, בשם טונטו,
ויש מין סיפור כזה, שזה חצי בדיחה, שהם הולכים ופתאום הם רואים עקבות, אז טונטו הוא הגשש כמובן, תמיד הגשש הוא היליד, כן? אז הוא אומר, יש הבאים אפאצ'י מצפון, אז הוא אומר, טוב, נלך מערבה, רואים עקבות, יש כאן סיום מפה, אז נלך לשם, הולכים לשם, יש נבחו, אז נלך דרומה, עוד פעם עקבות, קומנצ'י, כל הצדדים הם סגורים. אז הוא אומר לו, טונטו, מה נעשה? אז הוא אומר לו, מי זה אנחנו, איש לבן? כן? עכשיו, בזמן מלחמת, את התקפיץ אחד, בזמן מלחמת וייטנאם, הפעיל הפוליטי והזמר אוסקן בראון, כתב שיר כזה. אותו שואל כל הסיפור פה באנגלית, The Lone Ranger and Tonto, ואז הוא אומר, תגיד לי למה אתה מתכוון? אנחנו, איש לבן. תגיד לי מה אתה מתכוון, תגיד לי מה אתה מתכוון, כשהיה ברור בהקשר ההיסטורי והתרבותי שבו הוא שר את שירו, שהוא בדיוק כמו מוחמד עלי המתאגרף, שלא הלך לוייטנאם, כשהוא אומר, אף איש וייטקונג לא קרא לי אף פעם ניגר, הוא אומר, בהקשר שבו הוא שר את זה, היה ברור עושה אותו דבר, מי זה? אנחנו. איזה קולקטיב אתה כופה עליי, ואיזה ניגודי אינטרסים אתה מסתיר שם, כדי שאני אלך למלחמה שלך. כן? גם את השיר הזה אני לא אשמיע, מי שירצה משהו ממני, דרך אגב, אני אשמח, לעזור. אני עוד ככה בפתיחה שלי, אבל אני רוצה להראות עוד משהו, שהוא כבר, יש כאן מי שראה את זה הרבה פעמים, זה... וילה הרון אל רשיד, זה בית פלסטיני שבנוי בירושלים, אחד הבתים הכי יפים, נבנה על ידי ארכיטקט ברמקי, על ידי ארכיטקט פלסטיני בעצמו, ומי שיכול לראות, פה הייתה כתובת, היה כתוב, וילה הרון אל רשיד, כן? עכשיו, זה לא סיפור לא משעשע ולא מהסוג של מה שהיה קודם, אבל זה כן משהו על סוג של אנחנו, ועל, כן? בבית הזה סחרו אותו, הצבא הבריטי, אני לא זוכר איך להעביר או זה, זה נמצא ברחוב מרקוס בירושלים, לא רחוק מהתיאטרון, ואחרי קום המדינה מיד, כמובן הוא היה נכס נפקדים, והמדינה לקחה אותו אליה, וגרה בו, קודם שרת העבודה ואחרי זה שרת החוץ, גולדה מאיר, וכשהיא הייתה שרת החוץ, בא לבקר אותה שם בבית הזה, מזכיר האום דאג המרשלד, מכיוון שהיא חששה שהוא יראה שהיא גרה בבית ערבי, כן, וזה יעלה שאלות פוליטיות, היא הזמינה סטטים שהרסו את אחת העבודות הארמניות היפות ביותר שהיו בירושלים, הם פשוט שברו אותה, הורידו כל זכר לאות ערבית. עכשיו, מצד אחד זו מטאפורה גם לברבריות וגם למחיקה, כן, אבל אני רציתי... הבאתי את התמונה המסוימת הזו, מעבר לזה שזה סיפור גם סמלי וגם מעצבן, או בכל מיני מובנים, בשביל להגיד שלא היה לה מושג, זאת אומרת, הברבריות הזאת מתאפשרת רק עבור מי שלא האותיות הערביות, ולא התרבות הערבית, הארכיטקטורה הערבית, העובדה שאתה יושב במקום שיש לו גם היסטוריה כזו, היא לא חלק מחייה. בן אדם לא ברברי כלפי תרבותו, או כלפי תרבות, משהו שהוא קורא לו תרבות, סוג של מורשת, גם אם זה היה, יכול להיות שאם זה היה ביזנטי או איזה, גם היא לא הייתה עושה את זה, זאת אומרת, יש כאן גם ביטוי של שנאת הערביות באיזשהו מובן, אבל יש פה גם איזה סימן שזה בכלל לא חלק משום אנחנו, זה, בשביל זה הבאתי, משום זיכרון משותף ותחושה כלשהי של שיתוף. לעומת זאת, הדבר הבא, מי שלא קורא ערבית, זה ההצגה, מז'נון לילה, שמעלים יהודים עיראקים במסגרת האוהל, זה במת הזה, זה עתה הגיעו לארץ, במאי הוא, בבגדד קראו לו סימון אל-עמרי, ופה הוא נהיה שמעון בן עמרי, אחד השחקנים הוא שחקן גדול, היה כבר בבגדד, אריה אליאס, שמוכר גם בארץ, ושבארץ לא מצא את המקום המתאים לשחקן דרמטי וזה, ושיחק בהרבה מאוד סרטים מסחריים, ובתפקיד לילה,
לילה נג'אר, לילית נגר, שאחרי זה הייתה גם זמרת וגם כתבת. עכשיו, זה גם דבר מוזר, זה גם דבר בשביל הרבה צעירים שאני, או צעירות שאני מראה להם את זה, זה מוזר. זה מוזר, כי, תכף אני אגיד למה, אני רק אספר את זה קוריוז, אני ישבתי בבית קפה בירושלים, פתאום ראיתי את לילית נגר, וישבתי עם המחשב שלי הזה, ואמרתי לה, סליחה, את לילית נגר, אז הסתכלה לה, היא כבר לא גרה בירושלים, היא כבר גרה בבית אבות בדיור מוגן ברמת גן, הסתכלה לה מבט עקום כזה, כאילו אני איזה מעריץ נילב שמטריד אותה, אז אני רוצה להראות לך משהו. ראיתי לזה, התחילה לבכות, ממש לבכות. היא אמרה, אף אחד בעולם לא זוכר, הייתי שחקנית תיאטרון בערבית, כן? ושלחתי לה את זה. היא ביקשה שאני אשלח, התפסתי את זה ועשיתי, התפסתי את זה יפה על קשה כזה, ושלחתי לה את זה, זה גם נורא יפה, יש בזה משהו אסתטי, לא יודע, בצבעים וכו'. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד, זה שעד עכשיו, אולי זה כתוב לי, אבל לא, אני אגיד את זה, זה. אני אומר, שיש, שלהזכיר את הדבר הזה, זה פעולה בהווה גם. זאת אומרת, להגיד, או נגיד, תמונת עולם, יש תמונת עולם כזו, שהיא, חולקים אותה הרבה מאוד אנשים, במודע ושלא במודע, כתוצר של חינוך, או מה שנהיה כבר האינטואיציה שלנו, שישבו ערבים, ובאו איזה יהודים מאירופה, וניתה ביניהם איזו התנגשות, אולי בהקשר לקולוניאליזם, וצריך להושיט יד וזה, אבל מבחינה תרבותית, תמיד היה חומות ביניהם וכו', ואנחנו רואים פה איזה אוסף של אקלקטי ולא מובנה כל כך, אבל של, של מה שאני רואה בעבודה שלי הרבה, ותכף אני אגיע לזה, של מגעים יותר מורכבים מחומה ומלחמה תרבותית, כן, אלא סוגים אחרים לגמרי של שיתופי פעולה ומגעים, שזה אחת הדוגמאות היותר בולטות שלו. דוגמה, רק שנייה, נגיד, זה, אני לא רוצה, אני, תמיד זה השלב שבו אני אפולוגטי, במובן זה שאני כבר מקדים איזה סוג של תגובה. אני לא טוען שהייתה זהות אחת באיזשהו מובן או זה, אני טוען שאנשים החזיקו בשלל זיקות ואוריינטציות ומצאו את עצמם במרחבים תרבותיים שונים. לילה נג'אר הייתה גם שחקנית בערבית וגם בטח הגדירה את עצמה כיהודיה, וזה לא עלה בדעתה שזה דבר או מגוחך, כמו שצחקנו, וגם אני צחקתי עם שר מזרחי, או אלך ויהיה קשה ובלתי נתפס, אלא אם כן היא תלמד, זאת אומרת, שתרבותה היא ערבית והיא שחקנית של קלאסיקה, מז'נון לילה זה קלאסיקה, זה שאוקי, זה המחזה של שאוקי, זה סיפור עתיק ופרסי כנראה, או אולי אפילו הודי, אבל שיש לו עשרות עיבודים וביצועים וכתיבות, זה מין נושא אוניברסלי כזה, כמו אני יודע מה, אדיפוס, בזה, זה על אהבה עד שיגאון. אפילו יש מי שחושב שמזה באה המילה מג'נון, אני חושב להפך, שהוא נקרא ככה, המשוגע באהבתו, מי שהשתגע באהבתו. אבל אני אומר שעצם ההצבעה על זה, יכול להפוך את ה, אני תכף ארחיב על זה, את ה, או אני כבר אגיד את זה בעצם, ש, אחת הפעולות ש, זה ממש שאני מקדים, זאת אומרת, אני כבר, השתבש לי הסדר, אבל לא נורא, אחד הדברים שבא עם זהות, כן, בפרט עם סוגים סיים של זהות, זה א', הרעיון שהם mutual exclusive, הם מוציאות, אתה יכול להחזיק רק באחת. זה נראה כמו שאלון, ובית אתה צריך להחזיק באחת. זאת אומרת, בא הקולוניאליסט הבריטי ללבנון, והוא שואל כל אחד מה אתה, מה אתה, מה אתה, ומחלק אותם. כן, או הצרפתי, או שניהם. כן? תכף נדבר על זה. לפעמים זה פעולה חצי אדמיניסטרטיבית, ובאיזה תהליך שבין קבוצות שקיימות,
ודימוי עצמי קולקטיבי שקיים במציאות, אבל בצורה יותר אופפת, עם גבולות יותר גמישים, התהליך בינם לבין שליט הולך והופך להיות חומות מאוד מאוד נוקשים, ומה שאני מצביע פה, גם מתוך הסתכלות על העבר, וגם מתוך ניתוח של מתי אומרים אנחנו, שתכף נתחיל בו, שזה לא מחויב המציאות, זה לא אומר שעכשיו נשאר רק עם זהות אחת, וזה גם לא אומר שאני חושב שבארץ ישראל למשל, פלסטין, היו יהודים ערבים, זה לא נכון, זה לא נכון שאני חושב ככה, אבל אני חושב שהמובנות, הדבר המובן מאליו שאתה או כאן או כאן, גם תרבותית, גם פוליטית, גם משפחתית, סוציולוגית, אתנית וכו', זה לא מובן מאליו, וכל פעם מחדש, במחקר שלי ובמחקר שירים של אחרים, כי הרבה אנשים היום עוסקים בדברים האלה, אנחנו מוצאים את עצמנו, עומדים פעמיים, פעם אחת אנחנו מופתעים, ואז אנחנו מופתעים שאנחנו מופתעים. מה? זה ברור לגמרי. כאילו, אני מסתכל באוטובוס על הבחור הזה, הרוסי, שאנחנו קוראים לו הרוסי, הוא המון דברים, כן? הוא לא רק רוסי, כן? וכו'. עכשיו, טוב, פה אני אדלג, ומה נראה? תקפיצי לי אחד, אז זה אני אדלג. זה המילים של השיר היפה, מה יפים הלילות בכנען במקורו הערבי. כן, זה, תכף אני יכול להגיד את זה. אבל עכשיו אני רוצה בכל זאת להגיע לעניין, עוד עד הסוף, בסדר. מתי כבר תעלי לי את הכל, נדמה לי ש... זהו. קודם כל, כמו שאמרתי, אני מקשיב מתי אומרים אנחנו, ואז אני שואל את השאלה הזאת, מתי זה? מתי שמענו מישהו אומר אנחנו, ואנחנו אז זה כלל פלסטינים או ערבים. אפילו אנחנו הרגיונלי, אני טוען, אין, כמעט לא אומרים אנחנו הגליליים ומתכוונים ליהודים וערבים, או אנחנו תושבי הנגב. אם מישהו אומר אנחנו תושבי הנגב, הרבה פעמים אתה הוא הולך לנשל את הבדואים בקרוב, כן? או שהוא בדואי שמנסה לייצר, כי מהצד ההוא כן יש ניסיונות לייצר איזה אחדות, ואני אדבר על זה. השאלה השלישית היא לא מובנת מעליה בכלל, מתי אנחנו זה לא מכיל. לכאורה, כשאנחנו אומרים אנחנו, אנחנו מתכוונים לקבוצה, מכילה אותנו במרחב ובזמן איכשהו, כן? אנחנו נדבר על זה תכף וכולי, ומה, אז הנה רגע בוא נראה מה הדבר הבא. אפשר להתקדם לדעתי. קודם כל המשפחה, למה אני מתחיל מהמשפחה למרות שזה? קודם כל, זה אנחנו הכי נפוץ. רוב הפעמים שאנשים אומרים, אנחנו אומרים, איפה אנחנו בשבת? אנחנו, מה זה? בשבת אנחנו בבית, אנחנו גדלנו על ערכים, שזה משפחה ממש מרוצה מעצמה. אנחנו נוסעים בקיץ לאילת, או זה כבר בטח אנכרוניזם, אנחנו נוסעים בקיץ. כן, לא, זה לאילת, מי שמרוצה מעצמה נוסעת למקום אחר. בדיוק שמעתי פרסומת ברדיו שלא האמנתי, חשבתי שאני עוזה. זה דיאלוג, ואני עד עכשיו חושב שאני עוזה. זה דיאלוג ש... האימא וילדה, והילדה אומרת לה, אימא, איסטנבול זה בניו יורק? אז האימא אומרת לה, לא. אז אומרת, אז למה אנחנו נוסעים לשם? ואז אומרים, יש דילים לניו יורק, יותר זול מאיסטנבול וכו'. אני אומר, מה זה השטויות האלה? כאילו, אני תמיד יעדיף לנסוע לאיסטנבול על פני ניו יורק, כן? אז זו הייתה הערה, אגב, אבל הם נוסעים בזה לילת. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד על משפחה, והסיבה שהבאתי אותה, זה שמשפחה היא אחת המטאפורות להשתייכות קבוצתית הכי נפוצה, כולל בלאום. אתה יכול לשמוע אנשים שאומרים, מה לעשות? זה כמו משפחה, היהודים הם משפחה. יש את הפתגם הערבי שאומר, אני ואחי נגד בן דודי, אני ובן דודי נגד השכן, זה מגדיר איזה קרבה, זה גם מטאפורה משפחתית. עכשיו, יש דבר מוזר בדבר הזה. ולא רק זה, משפחה היא מטאפורה של לאום, כי ללאום יש הרבה פעמים סיפור מוצא, וסיפור מוצא על קרבה משפחתית. זאת אומרת, כולנו יצאנו, יש לו סיפור מוצא, כולנו יצאנו מאיזה מקום, ואז זה, ובעצם כולנו איכשהו קרובים, ואם נלך 4 דורות או 10 דורות אחורה, וכולי, אז נמצא את עצמנו כולנו ביחד וזה. עכשיו, מה שרציתי להגיד על המטאפורה הזו, וזה נכון גם על משפחה, שיש בו דבר נורא מוזר. משפחה היא לא עץ. ואין לה סיפור מוצא, היא עץ רק אם מסתכלים על הזכרים. משפחה זה הדבר שהוא כל דור, לוקחים שניים זרים,
ומחברים אותם יחד, ליצור דבר חדש, היא ההפך מעץ סגור. היא הדבר הכי פתוח שיש. כל דור נוצר, כל זוג, לסוגיו, נוצרת משפחה חדשה. המטאפורה של משפחה כעץ משפחה, ולכן כסיפור מוצא וסגור וקרבה, הוא סוג של מבט גברי על השתייכות קבוצתית, ובעצם אין דבר הפוך, מעץ, אין דבר שיש בו מיזוג, כמו גם בבלשנות, יש שתי פרדיגמות, אחת של עצים ואחת של מיזוגים והיתוכים ופיוז'ן, אז אין דבר שיש בו יותר היתוך של שתי זהויות קולקטיביות, עוד שוב אני חוזר על המשפט הזה פעם שנייה ואחרונה, שני קבוצות זרות שלא הכירו, הופכות לקבוצה אחת, כן, וזה דבר אחד, וגם גבולותיה של משפחה לא ברורים, למשל, הגיס של אשתי הראשונה, ויש שם כל מיני עמימויות בקצוות, זאת אומרת, אני אומר את זה על המטאפורה, מפני שדווקא היא מאפשרת לי להגיד, שאפילו המשפחה, הדימוי המובהק ביותר, של משהו סגור עם סיפור מוצא, ועם הגדרת קרבה, מטריקה, מאוד חד משמעית, כבר היא ממש הפוכה מזה, כן, וזה נכון, לדעתי גם לתרבויות, זה לא, במאה ה-19 בנו תורה של גזעים, לא רק במובן הביולוגי, להפך, היא התחילה לא במובן הביולוגי, אלא במובן הבלשני והתרבותי, והתפיסה שלי אומרת שזה דומה למשפחה, יש כל הזמן מגע שיוצר דברים חדשים, אבל זה משפחה לא הנושא שלי, ואני אתקדם הלאה. אפשר להראות את הכל, יש שם איזה, זה הרבה, עוד. זה אנחנו, הישראלי, היהודי, אני לא יודע איך לקרוא לו, עוד אחד, זהו, עוד אחד. אוקיי. קודם כל, זה אנחנו הכי נפוץ, כי הוא אנחנו של הפוליטיקאים הישראלים לדורותיהם, והציונים לדורותיהם, וגם אולי שזה אותו דבר. זה אנחנו של העם היהודי, הרבה פעמים, הוא אנחנו מוזר בהרבה מובנים, ראש ממשלת ישראל אומר אנחנו, הוא מתכוון ליהודי בברוקלין, איכשהו שהוא כלול באנחנו, ולא לפלסטיני אזרח ישראל. זה כמעט תמיד, אין פעם אחת שלא, כן? הוא אומר, אנחנו לא יכולים לשתות על עם אחר, אז אתה לא העם האחר, כן? כשאמרת אנחנו, לא התכוונת. העולם כולו נגדנו, זה די ברור. נקה באויבינו, אנחנו נרדוף, אנחנו חייבים לסמוך רק על עצמנו. ובכל דור ודור עומדים עלינו, זה גם יוצר סובייקט היסטורי, ועכשיו אני בא לשני האחרונים, כי זו תשובה על החידה שהעליתי בהתחלה. מתי אנחנו רואים אנחנו? מתי אנחנו שומעים אנחנו, על משהו שהוא לא היינו בו בכלל, הוא לא קבוצה מכילה אותנו. אנחנו היינו כאן למטה והסורים על ההר, זה אנחנו, זה שומעים אותו הרבה בטיולים, ואפילו אנחנו היינו על הר והרומאים היו למטה, זה סיפור מסובך, אנחנו היינו על הר, איך אתה יודע שאתה לא הרומאי? כאילו, באיזה אופן יהיה אנחנו? אנחנו הזה, זה אנחנו מאוד חשוב, כי אנחנו לוקח את הפנס ומצביע עם האלומה אחורה בזמן, ומאיר קבוצה אחת מהעבר, ואומר זה אנחנו, ולכן הוא יוצר, מדמיין, אני לא רוצה להגיד מדמיין, מדמיין זה מילה גרועה, למרות שיש ספר קהילות מדומיינות שהשפיע הרבה, אבל בעברית זה נשמע כמו שמדומיין זה בדוי. כאילו, אני לא חושב הרבה פעמים התגובה היא, אז מה, המציאו את כל זה? לא, יש כאן פעולה של בנייה, אבל למשל שאומרת שאנחנו היינו על הר, ואנחנו היינו למטה, והרומאים היו, הרומאים זה לא אנחנו וכולי, לא מזמן ראיתי, ספר חשוב יצא, יהודים ונוכרים בימי בית שני. ואתה אמרתי, רגע, למה נוכרים? גם מה זה יהודים? כאילו, ישו, אני יודע, איפה הוא? ביהודים, למה נוכרים? נוכרים זה זרים, כן? ישבו פה המון אנשים. מה? אז למה הכוונתם? אולי הוא התכוון לפרושים. אני לא יודע, אני אומר, השם של הספר מוזר. הוא בדיוק כמו להגיד, אנחנו היינו על הארבע, הרומאים הוא למטה. הוא לסמן, זה אנכרוניזם, לסמן. את צודקת, זאת אומרת, יש, היו מניחאים, היו הלניסטים, היו תלמידי ישו, אני לא יודע, היו, זה אותו סוג פעולה, זה ליצור סובייקט היסטורי, לספר שהוא אנחנו,
לספר שיש רציפות לאורך ההיסטוריה בינו לבינינו, וזה אחד הדברים הכי רבי עוצמה שהחינוך הישראלי עושה, והוא לא שום דבר אחר. אין אנחנו, אין אנחנו שכולל, לא רק ערבים, זאת אומרת, גם אנחנו, זאת אומרת, אין איזה אנחנו, למשל, טריטוריאלי. יש מקומות שאפילו נהיים מטטיסטים, נגיד, במובן של קמאל אטאטורק. הוא אמר, אנחנו, זה כל האנשים בגבולות האלה, שרוצים להיות טורקים. כן? זה ארמנים, קורדים וזה, לא משנה. זה, צד אחד של המשוואה הוא דיכוי של אוטונומיה תרבותית ומאפיינים תרבותיים, אבל צד שני, הוא הגדיר את זה אנחנו על בסיס טריטוריאלי. ושייך אליה רטרואקטיבית, לא יודע מה, את סטרבון, אנשים כאילו גיאוגרפים יוונים שישבו באסיה הקטנה, זה לא משנה, הוא בנה, אין כאן אפילו את העניין הטריטוריאלי, יש פה משהו שפועל בהווה, אנחנו, כן? והם לא. זאת אומרת, יש פה תושבי הארץ, שהם לא חלק משום אנחנו, גם היסטורי. כן? אין איזה רגע. אפילו בסיפור, אני סתם נזכרתי עכשיו, וזה לא חלק ממה שרציתי להגיד, אפילו בסיפור שהיה בו אנחנו מובהק, באו הצלבנים, ויהודים ומוסלמים, נלחמו בצלבנים בכל מקום שהם יכלו, בצור, באקו, בירושלים, שהיהודים, שהצלבנים הבקיעו דרך היהודים, ויש תיאורים של היסטוריונים ערבים, על אדם היהודי שמגיע עד חרם השריף. כן? זה יכול להגיד אנחנו נלחמנו בצלבנים, אבל אפילו בזה, בדימוי העצמי, שתכף אני אגיע אליו, הישראלי-יהודי, הוא כמובן בא מתוך ההווה עם האינטרסים של ההווה וההקשר התרבותי וההיסטורי של ההווה, לדעתי, ולכן, בעצם, אף אחד לא אמר לי את זה אף פעם, את המשפט הזה. כן? אמרו לי, אני יודע מה, ראש עיריית ירושלים, הוא עושה ערבי אבירים על החומות. ערבי אבירים זה צלבנים. כן? לא עולה בדעתו, כאילו, שאולי זה הורגי היהודים הכי גדולים שהיו עד הנאצים, כן? גם באירופה, בכל אופן, ביציאתם לדרך, כן? זאת אומרת, עולה על דעתו כמובן, הוא הופך את עצמו, לא משנה, זה כמובן סוג של דיסנילנד, אבל דיסנילנד גם אומר משהו על התמה, שאומר, אנחנו קצת אבירים, כי אנחנו קצת אירופיים, כי אנחנו פה, ואנחנו לא אלה שהגענו על החומות, שכם אל שכם יהודים ומוסלמים, כמו שהיה על פי ההיסטוריונים, על ידי כל ההיסטוריונים, כן? אז בעצם הוא עושה פה פעולה, הוא עושה פעולה של מחיקת עבר על ידי דיסנילנד בהווה. הוא לא שם פה גם את הלוחמים וכו', זה כבר הסברתי את עצמי, ואני מתחיל לחזור על עצמי, אז אני מנסה להתקדם. פה, את השקף הבא אני אדלג עליו, אני רק אזכיר, בעצם אני רוצה להגיד משהו קטן, שגם כמו שידוע לכולנו, ההמנון שלנו הוא אומר הרבה אנחנו, ומתכוון להרבה אנשים שלא גרים פה, ולא מתכוון להרבה אנשים שכן גרים פה, והם אזרחי המדינה. עוד לא עבדה תקוותנו, אז השאלה כמובן התקווה של מי. תעשי עוד איזה קליק, סתם שמתי את זה בתור קוריוז מהרצאה אחרת, שאותו מחבר כתב את השיר על התימנים, שהוא אומר, לא לכם אחי התימנים, לא לכם ציפינו בעיניים נשקפות, זה שיר דווקא של חמלה על התימנים, הם באו מסכנים, והוא אמר, ציפינו לגיבורים, על סוסים עם חרבות, לבדואים, בדואים יהודים, ובאתם אתם, הוא מאוד מאוכזב, זה התקווה וזה הייאוש, כן? אבל אני רוצה, אבל זה, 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 זה אופרה אחרת, השקף הזה, אז אולי נעבור. אז עכשיו אני בא לנושא חביב עליי, בוא נראה אם יש המשך הדבר הזה, וזה, דווקא זה דבר חשוב מאוד, וחשוב מאוד בהקשר גם של, של העמותה הזו. אני רוצה להתחיל מהדבר הראשון, זה נראה קצת אינפנטילי, ובכל זאת אני רוצה להגיד את זה. אני פעם הלכתי לקחת את הבת שלי מבית ספר, ואני רואה איזה שלושה ילדים מתחבאים מאחורי הפינה. ואני אומר להם, מה קורה? למה אתם מתחבאים? הוא אומר, ילד אחד מכיתה 2 ירביץ לתום. אז אנחנו מחכים, הראשון שעובר מכיתה 2, אנחנו מפוצצים אותו במכות. כן. הסתכלתי, אמרתי, יש פה ילד, יש לו זהות, שהוא מ-2, הוא לא יודע אותה, היא לא אלא שום סיפור מוצא. הוא הולך לקבל מכות, כי איזה פקיד בעירייה או פקידה, כשחילקו את הכיתות, שם אותו ב-2 ולא ב-1. רק על זה הוא מקבל מכות.
כן? עכשיו, זה מטאפורה של הרבה סוגים של סכסוכים קולקטיביים. הראשון שאני אראה מהקבוצה היא, אני אעניש אותו על מה שמישהו אחר לגמרי מהקבוצה היא, עשה לי מישהו אחר לגמרי מהקבוצה שלי. עכשיו, מה ש... רציתי להגיד שזה אולי אחת הקבוצות הכי שרירותיות. אין לה לכאורה היסטוריה להישתיים, כן? אבל אנחנו רואים את הסוגים האלה של זהויות, א', רבות עוצמה, וב', ומה זה התחיל פתאום לדבר בכל רם, וב', גם רבות עוצמה וגם עד כדי מלחמה ומוות וכולי, וגם שרירותיות בעת ובעונה אחת. זאת אומרת, למשל יחידות בצבא, כן, שאמרתי אותם, כתבתי אותם, ומי שחושב שזה מגוחך לגמרי, אז אני רוצה להזכיר, יש לי רשימה ארוכה, אבל שהרבה מאוד קבוצות המדמיינות את עצמן היום כקבוצות, למשל הדוגמה הבולטת זה ברואנדה, בין ההוטו והטוצי, זה לא שונה בהרבה מהפקיד של משרד החינוך שחילק ילדים לאחד ושתיים. הייתה קבוצה עם איזה סיפור מוצא חמי מאורפל, והייתה קבוצה אחרת, הם כן היו במגע, הם התחתנו אחד בשנייה, הגבולות היו מאורפלים ביותר, כן? הם היו בערך ההבדל בין, לא יודע מה, גליליים, איזה מסוג של וריאציה בתוך תחושת קולקטיב אחד יותר גדול, והקולוניאליזם הגדיר אותם, הביא את השאלון מה אתה, שזה השאלון הקולוניאליסטי המובהק, אחד המכשירים הקולוניאליסטיים הראשונים בכל מקום, זהו הסנזוס, המפקד עם השאלון, השאלון לא רק שואל שאלות, הוא מכונן את התשובה, הוא אומר, מה אתה? תוציא אותו. תוצי, זה מי שיש לו אף ארוך ויותר מ-10 פרות, ואומר שהוא הוציא. זה היה הקריטריון, כן? 100 שנה אחר כך, מתו 750 אלף מאלה, ואחר כך מיליון מאלה, באחד המלחמות העקובות מדם, וגם האכזריות, במובן זה שהם היו חלקם בידיים ובמצ'טות, על הדבר הזה, זה לא ה-2, זאת אומרת, זה גם ה-2, זה סוג של משחק בין הדבר הזה לדבר הזה. יש הרבה עבודות על הודו, על הקשר בין הקסטות, שהיו גמישות הרבה יותר במאה ה-18, לבין האופן שהקולוניאליזם הפך אותם לסעיף בתעודת זהות, נקרא לזה ככה, זאת אומרת, לפעולה בין אדמיניסטרציה ופעולת דיבר, או נקרא לה, בירוקרטית, שמגדירה קבוצות, מחליטה שהן גם מכסות, וכל אחד חייב להיות באחת מהן, והן גם אקסקלוסיביות, מסכסכת ביניהן וכולי. או לא מסכסך ביניהם, אבל עצם העמדה של זה, ויש עבודה של מקדיסי על לבנון וסוריה, על האופן שהעדות עוצבו. זה לא שלא היו שם עדות קודם, עוד פעם אני אומר, זה לא נוצר על ידי זה, אבל הם התקבעו, והם התקבעו כאויבות, והם התקבעו כאקסקלוסיביות, על ידי משחק גומלין, בין תחושת עצמי קולקטיבית של קבוצות, לבין מדיניות שיטתית של קולוניאליזם, עם האינטרסים שלו. זה מה שאני רציתי להגיד בצורה הכי מתונה. ולכן, אנחנו הקוניוקטורלי נקרא לו, שנולד מקוניוקטורה, כן? הוא רב עוצמה לא פחות מאנחנו שמדמיין את עצמו יוצא מאיזה מקום. בקבוצות כדורגל רואים את זה לפעמים. הם מקום עם אמוציות יוצאות דופן, עם קרבות רחוב לפעמים, והם משהו שנוצר, והוא די חדש, והוא הרבה פעמים קיים שנים בודדות וכולי. עכשיו אני רוצה, אולי רציתי להביא עוד כמה דוגמאות בעניין האלה. גם, אני רק מזכיר איזה עבודה, ומי ש... גם השבטים והצ'יפטינס, ראשי השבטים שלהם, בטנזניה, בקמרון, באוגנדה, יש שם המון עבודה, איך בא הקולוניאליסט. זאת אומרת, היה שבט, אבל הסוג ממשל שהוא עשה, וסוג הזהות שהוא אכף, הייתה הרבה יותר נזילה ויותר פתוחה למסע ומתן בין השבטים וכולי, מאשר בא הקולוניאליסט, גם הבריטי פה וגם הצרפתי, עם שיטת ממשל העקיף שהם הגדירו וכולי, שיצרה זהויות. זהויות שהיום הם כוח מניע רב עוצמה ועולה בדמים בתוך אפריקה. כן, זאת אומרת, לכן אני מביא את הדבר הזה.
עכשיו אני, רגע, נראה מה יש לי בבא. ולמה זה מאוד מאוד רלוונטי, לדעתי, לדבר הזה? אוקיי, זה, אתם מכירים את השאלה, תנין מה הוא יותר ירוק או ארוך? כאילו, יש לזה שתי תשובות. תנין הוא יותר ארוך, כי הוא ארוך גם מבפנים, אבל תנין הוא גם יותר ירוק, כי הוא ירוק גם לרוחב. עכשיו, את יכולה להוריד כבר את הכל, זה לא יקרה כלום. זה, יש פה גם ציטוט חשוב מאוד, של אחת ההוגות שהשפיעו עליי יותר מכל, קוראים לה אופרה ישועה לייט. אני זה. רגע, אבל יש לי... תעשי גם את הצדאו. ועכשיו אני אגיד, אני... זה קשור מאוד לנושא הקודם. וזה קשור מאוד לבניית... אנחנו. בנייה שיטתית בכל מיני אמצעים. אני בשנת 91 התחילו להגיע לארץ רוסים. רוסים למיניהם, כן? רוסים מיועדים, אפשר לקרוא להם. הם היו מיועדים מבחינת חוק השבות. ואני הייתי אז בנצרת אצל חברים שהיו... בתקופה הזאת הייתי בנצרת אצל חברים שהיו משפחה יוונית אורתודוקסית. והחלק גדול מהיהודים הרוסים שהגיעו לנצרת העילית, היו פרבוסלבים, והם חיפשו את הכנסייה הקרובה להם ביותר בפולחן, שהייתה יוונית אורתודוקסית, והם מילאו למאותיהם, אם לא לאלפיהם, את הכנסיות, את הכנסייה היוונית האורתודוקסית, באחת הגדולה של המעיין. והכומר, הישראלי דובר עברית, פלסטיני, אזרח ישראל ודובר עברית של הקהילה, היה מנהיגם, והוא היה הולך איתם לסוכנות, לעמוד בשבילם על המקח, על הפריבילגיות שהוא לעולם לא יקבל, כן? ואכן, והוא היה רואה טוב, פסטור טוב, והוא היה רואה טוב, והוא נהיה להתעניין, מהם יוצא מהכלל, ואני זוכר שהייתי שם, ואמרתי, הציונים האלה, הם קורטים את הענף שעליו הם יושבים, מפני שהם יצרו פה מתח שהם לא יכלו לעמוד בו. האנשים האלה, הם מתפללים עם הפלסטינים, הם אין אינטימיות יותר גדולה בשביל קולקטיב מאשר הדת שלו. הם אולי הביאו אותם בשביל דבר אחד, בשביל איזה מאזן דמוגרפי, בשביל להחזיר את הפלסטינים לעבוד באיפה של לעבוד, מכל מיני סיבות, שהתוכנית האסטרטגית הגדולה, שכללה כנראה גם את אוסלו, אבל לא כנראה, לדעתי את אוסלו התכוונתי, ואת החזרת וכו'. ואמרתי, וואי, עכשיו זה חומר נפץ, זה יהיה פה דציוניזציה בהרבה מובנים. יש הרפול מוחלט של האתנוס, כן? האתנוס היהודי, גבולותיו מתערפלים, לא ברור מה קורה פה וכו' וכו', מדובר בפצצת זמן. ב-2000 הייתי שם שוב, באוקטובר 2000, שמאות, תודה, שמאות יהודים רוסים ירדו לפוגרום בנצרת, מנצרת עילית, במסגרת המאות של זה, וגם ירו בעירובים, והרגו, וגם הפוגרומיסטים, וגם כנראה שוטר שישב על הגג, ירה. ואני זוכר, שאמרתי, מה קרה פה? באיזה אמצעי הם הפכו? היה להם איזה רגע קטן, שבו היה להם אנחנו, שכלל פלסטינים, אנחנו הדתי, אנחנו מתפללים, ולא לקח הרבה זמן, לקח 9 שנים. זה כאילו, אנחנו חושבים על לאומים, ועל סובייקטים היסטוריים, במאות שנים נוצר העם הצרפתי, מכל מיני פרנקים וגלים, וכל... ב9 שנים האנשים האלה ידעו מה הם ומה הם לא. מי זה אנחנו שלהם שכולל את היהודים, ומי לא אנחנו שלהם, האויב שלהם, ואיך זה קרה. כן? וחשבתי על זה הרבה, זאת אומרת, כאילו, אני מעלה עכשיו השערה, קודם כל זה שאלה. מה, אני חושב שהסוציאליזציה, הכי חזקה של אנחנו, היא צבא. כן? זאת אומרת, שהיהודי הרוסי,
בגלל זה שמתי את השיר הזה של ויזלטיר, שתכף אני אסביר. ובגלל זה גם שמתי את הדבר הזה. הדבר הזה הוא כנגד האקסקלוסיביות. התנין, המסכן הזה, מחזיק בשתי זהויות. גם זהות הארוך, הוא שייך לשבט הארוכים ושייך לעדת הירוקים, כן? אבל אני הסתכלתי יום אחד על, על מאבטח רוסי. הוא מאבטח רוסי. עוד בשנים ההם, כן? הוא מאבטח רוסי, יש לו אקדח. זה מאוד חשוב בעיניי, כן? הוא, יש לו כאן כעקוע של צלב פרבוסלבי, ושל הקרמלין, את הבצל הזה, את הכנסיות הרוסיות, יש לו כעקוע יפה גדול. הוא בארץ מתוקף, חוק השבות, הוא מוגדר כיהודי. הוא קרוב ליהודי. קרוב, סבתא שלו יהודיה. כן? כן, לא, לא, זכאי חוק השבות, כן? סבתא שלו יהודיה כזאת או אחרת, והוא יושב עם אוזניות, שומע להקה נורווגית שרה פופ אמריקאי, וכשבא מישהו שואל אותו, בוקר טוב, במבטא רוסי, כדי לשמוע אם יש לו מבטא ערבי, בשביל זה הם שואלים את הבוקר טוב, ככה הנחו אותם, ואם הוא ערבי זה שבא, אז הוא בודק אותו יותר בקפידה. זה העבודה שלו. כן? עכשיו אני מסתכל על המצב הזה, יכול להיות שלפני 5 שנים הם התפללו באותו, עם הקעקוע הזה, הם התפללו את כוח. אבל מישהו בנה יחסי כוח, הוא לא היה צריך בשביל זה את כל הסיפור ההיסטורי, ומי הוא יהודי, ומה זה יהודי, והדת, אולי את הדת כן, אבל הוא עשה פעולה. מישהו רצה שיהיה בה אנחנו, הוא נתן לו אקדח, ואמר לו, תבדוק את ההוא. כן, בגלל זה שמתי פה, זה גם כן איזה שקף שהוא קצת שונה, אבל את השיר היפה הזה של מאיר ויזלטיר, שאומר, אז יקראו לנסיך הקטן, יתנו בידו תת מקלע ויאמרו לו, אמנם באת מכוכב אחר, אבל עכשיו אתה כאן. ומתחת לכובע המצויר לו הזה, הוא מדליק הפנסים ומחבל, ואם לא תחסל את הכבשים, ניתן את ראשך תחתן. זאת אומרת, הנתינה, עכשיו גם הדבר מדהים, קוריוז מדהים, שחיפשתי את השיר הזה לשקף, חיפשתי גרסה מנוקדת שלא לא היה לי כוח לנקד, ואתם יודעים איפה מצאתי את השיר הזה? בפורום של, של חיילים קרביים שהיה להם תת מקלע, מגיסטים. והשיר הזה הם שמו שם כי הם חשבו שזה שיר הלל לתת מקלע. עכשיו, זה גם עצוב וגם מצחיק, כן? זה, מישהו שם את השיר הזה, יתנו ביד אותת מקלע, איזה יופי. אבל מה שאני רוצה להגיד, שלא תמיד אנחנו נוצר, הוא לפעמים נוצר על ידי כוח פלוס אדמיניסטרציה. זאת אומרת, אתה בחרת, מישהו בחר לתת תת מקלע כזה או אחר, ואני באמת חושב שזה דבר שצריך לתת עליו את הדעת, את האופן שהצבא עושה את זה, גם בלי אידיאולוגיה. כן, זאת אומרת, גם בלי להסביר כל הזמן, יוצאים משם בתחושת אנחנו והם, גם בלי הדבר הזה. עכשיו, תכף אני אסיים, נכון? מה? אני רוצה להגיד, יש סוג טבע. יש עוד אנחנו. אנחנו זה האדם הלבן. האדם הלבן הוא האירופי. אנחנו אירופים. אני לא יכול אפילו לספר כמה דוגמאות, יש חלקם מטורפות לגמרי. אני קורא לי, עירית לינור הצטיינה בזה, חיים חפר הצטיין בזה, עיתון הארץ, ואני תכף זה. קודם כל, אנחנו תרבות. אצלנו צחצחים שיניים לפני השינה, משתמשים. אתה אומר, איך היה בהודו? אז אומרת, אצלנו משתמשים בנייר טואלט. הוא לא מתכוון אצלנו הישראלים. מתכוון להגיד משהו אחר. אנחנו בני התרבות, יש לנו היגיינה, יש לנו זה. אנחנו, זה משפט מאוד יפה שאני אוהב של חיים חפר. אנחנו נתנו לעולם את ביטהובן ושייקספיר. באיזה מובן? מה? לא, באיזה, לא, אבל באיזה מובן חיים חפר, הוא, גם אמרתי קודם סטרבון הגיאוגרף, אם סטרבון הגיאוגרף היה עושה את הקו שהגדיר את אירופה לנצח, לא כאן, אלא אינץ' אחד יותר, אז חיים חפר וביטהובן ושייקספיר לא היו באותה יבשת. ואז הוא לא יכול להגיד אנחנו, כי אנחנו לא אירופים יותר, כן? או אני יודע מה, ג'רבה וסיציליה, או ג'רבה יותר קרובה לאירופה מהעיר שחיים חפר גדל בה, זה לא, זה אנחנו האירופים, כן? כמובן הוא אמר את זה כנגד, כנגד היהודים המזרחים, מה אתם נתתם וכו', אבל אתה יכול לחתוך את זה בדרכים אחרות, אתה יכול להגיד, נגיב מחפוז וש... נכון, נכון, אני לא, הם לא רואים עכשיו לכבוד שברשימה,
אבל זה אומרים המון. זה אתה יכול לשמוע המון, גם ללא איסוס. גם, לא רק שאתה אומר באיזה מובן זה אנחנו, עירית לינור אמרה את זה. אנחנו נתן. באיזה מובן, אבל זה באמת אני שואל, וגם באיזה מובן הקו עבר ככה, לא זה, להפוך מרחב גיאוגרפי, שגבולותיו גם הם אקראיים וקונסטרקטד, כמו שאמרתי עכשיו על סטרבון, למרחב תרבותי. באיזה מובן, עבדל רחמן מוניף, סופר ערבי גדול, או נגיב מחפוז, הם לא עם בטהובן בצד אחד, ועירית לינור עם, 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 עם ספרות פחות טובה, נהיה עדינים, בצד שני. זאת אומרת, למה הקו עבר ככה ולא ככה? זה ברור שזה על דימוי עצמי, וזה דימוי עצמי קולקטיבי, שאולי זה דבר חשוב שהרבה פעמים מתעלמים ממנו בעבודות הלאום ובכלל, וזה, וגם אני הייתי צריך להגיד אותו, זה כבר עולה מאליו ממה שאמרתי, זה אין רק זהות של לאום, הרבה פעמים המסע ומתן, או אני הולך לקרוא לזה, הבנייה של לאום, הוא בנייה גם של שם משפחה, כן? כאשר, אני יודע מה, הצ'כים רצו עצמאות, באביב העמים, כל מיני, הם גם נלחמו על האירופיות שלהם, בהרבה מבונים. זאת אומרת, יש הרבה פעמים, אני יודע מה, היה אתוס של העמים הסלאבים, היה העמים הטבטונים, כן? זאת אומרת, היו משפחות, היה ניסיון מוזר קצת, של העמים הקלטים, בתור איזה תרבות שחולקים. זאת אומרת, זה לא רק שאנשים עובדים מה הלאום שלהם, וכל אחד נפרד ללאום ומספר לעצמו, אלא שכל התהליך ההתגבשות של מדינות הלאום האירופיות, היה כלול גם בהמון המון שמות משפחה. ואז היה סלבופילים, והסלבים הדרומיים, והסלבים הדרומיים הקימו מדינה, קוראים לה יוגוסלביה, שהיה בה 33% נישואי תערובת. זה המון, כן? זה יותר מאשר בין מזרחים לאשכנזים בישראל, ב-12%. כן? ובכל זאת, בסוף הם פרצה מלחמה. זאת אומרת, זה לא שכפו על כמה עמים לחיות ביחד, הייתה תחרות בין שני כוחות, כוח מאחד וכוח מפריד, ואנחנו רואים את זה בהרבה מקומות, והיום מדברים על העמים הטורקים, בתור איזה שם כללי, כולל האזרים וכולל הטורקמנים וכולי. אני רק מזכיר את זה דרך אגב, כי גם אנחנו נעים פה בין זהויות, יש משפחה, ואחר כך עברנו לאיזה סוג של לאום כסובייקט, ואחר כך עברנו לזהויות קוניוקטורליות, או כאלה שאפילו לא מספרות לעצמן סיפור מוצא, ועכשיו אנחנו עוברים לאירופים האלה, והאחרון הוא, רשמתי אותו בתור קוריוז, מה אנחנו מציעים בעצם לציפורים, פעם היחידה ששמעתי אנחנו, באופן שחורג, מהמין האנושי, וכולל את סך הפלורה והפאונה, הייתי בחולה, באגמון החולה, והמדריך אמר, למה הציפורים הנודות התחילו לעשות? מה בעצם אנחנו מציעים להם? ועכשיו, דווקא אהבתי את זה, סוף סוף אנחנו לא קנטרני, ולא כאילו, אנחנו, זה האקולוגיה שלנו, אני מאוד נהנתי מזה, זה אפילו הקסים אותי. אגב, גם אנחנו היחידים שמשתמשים בכלים ושפה, זה גם האדם כנגד חיות אחרות, אבל זה קוריוז שאני... כתוב שם לינור חפר, אבל כתוב גם הארץ. הסיבה שכתוב שם הארץ, זה שני דברים בעניין הזה, ואחרי זה אני אביא שני שקפים בקצרה שהם בעצם הפכים, האחרון יהיה רק אזכור של משהו שיכולתי לדבר עליו שהוא הדוקטורט שלי, אבל זה... רגע, לא, אבל תחזירי שנייה, אני רוצה את הארץ, רק שיהיה כתוב... הארץ? כן, אוקיי. הארץ שלחו פעם כתב שלהם לברלין. הוא ישראלי, כן? הוא ישב בברלין שבועיים, נתנו לו לשבת באולפן, באולפן שלומדים גרמנית, מאגרים. והוא הביא משם, והוא פרסם כתבה. אני לא יודע, הוא ידע שהוא אירופי, וש... יש בעיה עצומה לאירופה עם כל המאגרים האלה. זאת אומרת, לא עלה בדעתו לרגע, א', שהוא בא מארץ במזרח התיכון, בארץ שרוב תושביה נולדו במזרח התיכון, או במדינות עולם שלישי סמוכות לה, כן? שהוא מאגר, כן? ההזדהות שלו הייתה מוחלטת. זה קטע שלא יומן, הוא ישב באולפן כמו כל אחד. עכשיו, יש פה כבר, אני ישבתי באולפן בפריז, ידעתי שאני זר, היה לזה גם חן, התיידדתי עם איזה וייטנאמית, או עם איזה תאילנדית, יש איזה אחוות זרים, לא הייתה לו שום אחוות זרים, היה ברור לו, שהוא
לא גרמני, אבל הוא המבט שלו אירופי לגמרי, הוא מתלונן אחרי יום על הזרים, ומה הם חושבים, אחת מהם הייתה מוסלמית, הוא קובל שהיא הולכת עם כיסוי ראש, הוא קובל שהיא עוד לא לומדת מספיק טוב גרמנית, וכל הפוזיציה שלו הייתה אנחנו, אנחנו אירופה, למרות שהוא לא, הוא היה באותו מצב כמו כולם, לא בדימויו עצמי. זה דבר נורא נורא נפוץ, אתה שומע אנשים שאומרים, יש שם בעיה עצומה, יש שם המון איזה, כמוך, כן? גם אתה היית, וכולי. אז עכשיו נעבור לזה, אני רוצה להביא את שני אלה בתור דוגמה, כי זה אנחנו, שלא רק אומר אנחנו, ולא רק אומר אנחנו הדומה למה שרציתי להגיד קודם, אלא אומר, אני קובע מי זה אנחנו. זה אחד הדיונים הראויים, בעצמם, לא עסקו בהם מספיק, עסקו בהם, אבל לא מספיק, הדיונים שהתקיימו בכנסת, ב-21 במרץ 1976, אחרי שהייתה סערה ציבורית על ייצוג ההיסטוריה של יהודי המזרח בספרי ההיסטוריה ובספרי הלימוד, ואחרי ש... אז חבר הכנסת חביב שמעוני, זכרונו לברכה, הוא יזם, והיה יום עיון של ממש, באו היסטוריונים והקהל, אחד ההיסטוריונים היה שמואל טינגר שכתב את ספרי הזה, את ספרי ההיסטוריה דאז, או אחרי זה גם שינה, זה לקוח ממאמר של ברנאי, שהוא תלמיד שלו, ברנאי ב-20 שנה לדיון הזה, יצא גיליון של פעמים, ברנאי כתב שם מאמר מאוד מעניין, כי יש בו גם ביקורת עצמית, וכנה מאוד, מאמר רפלקסיבי וכנה, הוא אומר, לא משנה, מה אני רואה לקרוא את הציטוט, הוא אומר, קודם כל, לכן צריכים להיות יורמים ואורים, מדבר על התרבות העברית, יורמים ואורים, ולא קלמנים וזלמנים, וגם לא סעדיות וזכריות. תסלחו לי, זאת היא תרבותנו. זה אנחנו, כלומר, הגוף ראשון רבי. אז אני אביא את הקטע הזה, זה קטע בוטה. אני יכול רק עליו לדבר 5 דקות, כי יש פה הרבה דברים, יש פה... הוא לא רק אומר, זו תרבותנו, זו צריכה להיות תרבותנו, ואני הקובע. הוא הזמן לשם כפרופסור להיסטוריה, זה לא התבטאות של פרופסור להיסטוריה. זה התבטאות של מי שתופס עצמו כאדריכל של תרבות, ואומר, מה צריכה להיות תרבותנו, יש לו פרוגרמה. יש פה עוד הרבה דברים תמוהים, כן? קלמן וזלמן זה באמת שמות לא עבריים, אבל סעדיה וזכריה, שם תנכי, כן? מה רבו? כן? מה רבו לעומת, באיזה מובן יורם ואורי הם יותר וזה? אנחנו יודעים מה האמת, שזה שמות של תימנים בדרך כלל. ולכן, יש פה, אני לא נכנס לזה עכשיו, אבל יש פה גם איזה זיהוי, גלות אשכנזית ומזרח בכלל, גם העברי, כן? וגם הנקביות של השמות, אז זה, אני לא נכנס לזה כרגע. זה סוג אחד של אנחנו. עכשיו אני רוצה לסיים בדוקטור ניסים אלול, ש... לא, זה עשיתי ניתוח מקפים, המשחק מילים מצחיק אותי, אז אני לא לכאן. זה אטינגר עוד אחד. יש לי את זה? הנה. זה התבטאות מלפני מלחמת העולם הראשונה. דוקטור ניסים אלול היה אינטלקטואל יליד צפת שלמד בקהיר וכתב וערך עיתונים חשובים בקהיר וגם פה. והוא כותב, בתור לאום שמי עלינו, לבסס את לאומיותנו השמית ולא לטשטשה בתרבות האירופית, ועל ידי ערבית נוכל ליצור תרבות עברית ממש. אבל אם נכניס לתרבותה יסודות אירופיים, אז נהיה פשוט כמאבדים את עצמנו לדעת. קודם כל, זו התבטאות מוקדמת שאומר אנחנו, שמי, שכולל לאומיות שמית, זאת אומרת, אנחנו הזה הוא כולל את הערביות ודוחה את אירופה. כן? אני לא רוצה להיכנס עכשיו, אני עוסק בכמה אנשים שהתבטאו התבטאויות דומות במרחב התרבותי, בלי שום קשר לעמדה שלהם, למשל בסכסוך האתני, הם יכלו לקחת עמדה אחת פה, אבל לא לחשוב שזה מלחמת תרבויות עד חורמה, אלא להפך לתפוס את עצמם ערבים בתרבותם, ונאמנים לקבוצה שלהם במלחמה על האדמה, נגיד, וכולי. אבל אני רוצה להגיד שזו דוגמה בוטה הפוכה מהקודמת לחלוטין, והשימוש באנחנו ונדירה, אולי יותר דומה לסער מזרחי, וגם לנתי לוי ששר בסוף הרמדאן, בתור שיר ריקודים קופצני של, ומובן מאליו וטבעי. רציתי לדעת, אם אתה מכיר את השיר של חנוך לוין, אנחנו אחים צ'מבלולו. תמיד נופלים על הראש. כן, אבל פעם ב10 שנים עושים לנו מלחמה, לזמן קצר אנחנו ביחד, ואחר כך אנחנו חוזרים.
אתם לכאן ואנחנו לשם. זה גם סוג של אנחנו, שמסודר לתקופה מסוימת, קצרה, בין אנחנו שחוזר למקום מסודר, ואנחנו שחוזר לזבל. יש את העבודה הגדולה של אופספאום ורנג'ר, שנקרא Invented Tradition. הוא יצא במקרה כמה שנים באותו עשור, בסמוך, לספר שנקרא קהילות מדומיינות, שיצא בעברית בשם זה, של אנדרסון, ושניהם דומים. Invented Tradition הוא כשמו כן הוא, אוסף מאמרים, אבל כשמו כן הוא, הוא עוסק בעיקר באופן שמדינת הלאום בראה מסורות עתיקות לכאורה. אז המסורת אולי המומצאת, החצאית הסקוטית היא דוגמה, יש המאמר של ריינג'ר עליה, אבל אני אומר, אולי הכי מוכרת לנו בציונות או בפרוטו ציונות בהשכלה, היא בר כוכבה לסוגיו, ובעיקר סיפור האריה, שעליו יש לנו תיעוד מתי פעם ראשונה הוא נכתב, ומה שלא הפריע לו, אבל גם העובדה שלא היה קיים אדם שקרא לעצמו והסביבה קרא לו בר כוכבה, ולא היה אפילו דמות פיקטיבית בספרות היהודית עד המאה ה-19, אדם שנקרא בר כוכבה, ושהוא תוצר של ההשכלה של הפרוטו-לאומיות היהודית, עם אגדת האריה. אנחנו יודעים גם היום שגם הוא לא קרא לעצמו כך, והוא לא קרא לעצמו גם בר כוזיבה, הוא קרא לעצמו בר כוסבה. בניגוד לאופספאום ורנג'ר, ואני חושב שהשאלה מתי זה עובד ומתי זה לא עובד, וזה עובד כשזה בא על רובד סמלי שכבר קיים שם. זאת אומרת, כל מיני סיבות. זאת אומרת, זה של להגיד על משהו שאני רואה את הקונסטרוקט, אני רואה את התפרים ואת החוטים שתפרו את הסיפור, זה לא אומר שכל סיפור יתפוס. כן, ומתי זה יתפוס ומתי לא, זו שאלה שמעניינת אותי במקצוע שלי, שהוא פולקלור ותרבות עממית. זאת אומרת, הרבה פעמים זה על סטריאוטיפים פולקלוריים, וזו שאלה גדולה.